Вау, спасибо вам. Спасибо вам. Что происходит? Что? Бикашти. שעשה את כל מה שהוא יכול כדי להחזיר את מה, כדי שמפה האמא שלה תפגוש אותה, ומנהן לי, ומחתיע ופיע. זה מאוד נגע. זו העוצמה של ראש הממשלה. מאוד נגע. אני בהזדמנות זאת רוצה להודות, הצבא, האיכותי, האנושי. אנחנו נחזיר את כולם. בבקשה. כולם שיחזרו, אמן, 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 ושלום, אמן, ושלום, אמן.